יבנה, ערב טוב, קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שהגיע לכאן, לבית המבורך הזה של משפחת שמעון. סעודת הודיה לכבוד ולרפואת הבחור הצדיק שהשתבח שמולד, ששמעתי על הנס הגדול פה בכמה מהדקות הקטנות שדיברנו פה בחוץ. יוסי בן רחל, קדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה. יוסף בן רחל, וגם השיעור הזה הוא לרפואת נדב חיים בן עירית חיה ויינברג. זה החייל, כן, הקצין של יחידת צנחנים, שבמהלך הפיגוע ביום שבת האחרון הוא נפצע, וככה גם שהשיעור הזה יהיה לרפואתו. וגם לרפואת הבחורה הצדיקה לורן בת מרסלה, השם ישמרה ויחיה, שבזכות זה שמישהו שהוא לא רוצה שככה אגיד את שמו, הוא נרתם ותרם בעצם את כל הצילום ואת העריכה שיש לנו פה היום. הנושא שהכנתי לכם היום זה נושא שהוא נתבקש מאוד. זה קשור גם לסעודת הודיה הזאת שהשתבח שמו לעד, שככה באו והתעזרו פה ונאספו פה כל החברים וגם המשפחה, ואמרו שאין מצווה, דעו לכם, אין מצווה בעולם להודות לשם יתברך כמו סעודה עם ברכות שעושים לכבודו, וכמובן שיעור תורה, שנאמר פיקודי השם ישרים משמחי לב. ששומעים שיעור תורה, אין דבר שמשמח את הלב יותר מזה. אין דבר שיותר משמח את השם מזה שנאספים כמה יהודים בבית אחד או בבית כנסת, קל וחומר, ובאים ושומעים שיעור תורה, זה משמח את השם יתברך. הכנתי לכם פה שיעור, שהשיעור הזה באמת הוא מדבר על עניין שאני חושב שהוא חסר לנו קצת, שאני אומר לנו זה גם לי, כן? שזה מידה ומעלה שלא מוצאים אותה היום בהרבה אנשים, לצערי הרב אני אומר את זה. ואני חושב שאנחנו, באתי היום להתחזק ולחזק את המידה הזאת, שהיא נקראת מידת השמחה. מידת השמחה, כמה שזה נשמע לנו העניין הזה של השמחה, לצערי הרב אני מסתובב, אני שומע בלא מעט חוגים, שלאנשים יש הרבה עצב והרבה מרמור והרבה מרה שחורה שהם נמצאים בהם, ולפעמים אני שואל עצמי גם למה. למה זה יש? למה יש את הדבר הזה שנקרא אמר השחורה, יש את העצבות? סליחה? יש כדורים, גם על זה נדבר. גם על זה כתבתי לעצמי היום. גם על זה נדבר היום בעזרת השם. ואנחנו נתחיל מהתורה שלנו הקדושה. יש לנו שתי פרשות בתורה שלנו, שנקראים פרשות, לא תאמינו, פרשות הקללות. הפרשה הראשונה נקראת פרשת בחוקותיי, והפרשה השנייה נראית פרשת כי תבוא, זה השם שלה. בפרשת כי תבוא יש לא מעט כללות שמי שילמד ויקרא אותם לא יאמין שהקדוש ברוך הוא כתב את הדברים האלה על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אוהב את כולם, אוהב את כל העם שלו, אבל איך ייתכן שהשם יתברך בא ורשם את הדברים האלה? יש שם כל מיני כללות של מחלות חסוכות מרפא, ואחד ושלום לא יהיה לאדם ילדים, והאויבים שלו ירדפו אחריו ויציגו אותו, ו... השם בא ומכה אותך בשיגעון ובעיוורון ובתימהון לבב. השם ירחם, דברים איומים ונוראים. בסוף, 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 בסוף של הקללות, השם יתברך, בא ורושם לנו משהו בתורה הקדושה. דבר שצריך לעורר את כולם. למה? אומר הרמב״ם הקדוש. אומר רבנו בחיי הקדוש. למה בא לאדם כל הקללות האלה? בואו תקשיבו מה אומר. אומר הרמב״ם, רבנו בחיה בן פקודה הקדוש, ולמה באים על האדם כל הקללות האלה? אומר, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. למה בא הקללות על האדם חס ושלום? בגלל שהוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. בשמחה, לא סתם לעבוד את השם יתברך. אם בן אדם עובד את השם בשמחה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין דבר יותר מבורך מזה, זה עבודת השם מושלמת. בן אדם היה יודע, יש אנשים שבצער אני אומר את זה, כן? שמניחים תפילין בבוקר והם לא שמחים, הם עצובים. הם לא שמחים בזה.
אבל אם היו יודעים מה זה התפילין, הם היו רצים כל יום וכל היום כמו הדורות של הקדמונים והתנאים, הם היו נשארים עם התפילין כל היום על הראש. אם אישה הייתה יודעת מה זה כיסוי ראש ומה זה בשבילה בעולם הזה ובעולם הבא, היא לא הייתה, יש איזה מי שאמרה לי, דלך אני שמה את הכיסוי ראש הזה בצער. אבל למה בצער? למה בצער? אם היית יודעת מה זה הכיסוי ראש ומה זה מצוות השם, שנאמר פיקודי השם ישרים מסמכי לב, השם יתברך הכי שמח בעולם שיהודי עושה את המצוות שלו, אבל לעשות את המצוות שלו במה? בשמחה. הגמרא במסכת ברכות אומרת שהאביי היה יושב מול רבא, והיה אומר לו, אני רואה אותך צוחק ושמח קצת יותר מהרגיל. הלו, אתה עם תפילין על הראש, האביי אומר לרבא. אתה עם תפילין על הראש, אתה יודע שאתה עם התפילין, אז אסור לא צחוק ולא קלות ראש, ולא אסור להשיח שיחה ש... למה? אסור להשיח את הדת מן התפילין. בן אדם עם התפילין על הראש צריך שיהיה לו כל הזמן, וואה, אני עם התפילין על הראש. אומר לו רבא, תקשיבו. אומר לו, למה? אביי אומר, עבדו את השם בעירה וגילו בירדה. כשאתה עובד את השם, אתה צריך לעבוד בפחד. בוא נה, אני עובד את השם יתברך עכשיו. אתה יושב, אתה לומד תורה רבה, אתה עם התפילין על הראש, ואתה כולך צוחק ומחייך. אומר לו, זה אסור. אומר לו, רבא, תקשיב. אביי, תקשיב, אתה יודע למה אני עם התפילין על הראש וככה אני מחייך? אמר לו, זה כמה ימים שאני הייתי חולה קשה. היה לי חולי מאיים. ולא יכולתי להניח תפילין. ועכשיו שנתרפאתי, אני מניח תפילין בשמחה. הייתי כמה ימים חולה במיטה, היה לי כזה צער שהייתי בלי התפילין, היה לי כזה צער היום ונורא, שעכשיו ששמתי לעצמי את התפילין אחרי כמה ימים, אני לא מצליח להוריד את החיוך מהפנים. אני שמח בזה. אני אוהב את זה. כיף לי עם זה. אמר לו, ואני לא מצליח את דעתי, בגלל זה אני ככה שמח. אני אוהב את התפילין. אני מת עליהם. אם אנשים יודעים מה זה היו מצוות השם, אך, יש איזה שיר שתמיד אנחנו ככה הרים אותו. אם יהודי היה יודע מה זה הציצית, אם יהודי היה יודע מה זה, היה שמח, מה היה? שמח ורוקד. כל הזמן היה שמח ורוקד. הוא לא יודע. הקדוש ברוך הוא בכוונה הסתיר מאיתנו בעולם הזה את השכר של המצוות. למה? אומרת המשנה במסכת אבות, שאם יהודי היה יודע מה השכר לעולם הבא, אין שכר, תקשיבו טוב, מה שאני אומר לכם, אין שכר שאתה יכול לקבל אותו בעולם הזה, אין שכר, תחברו את כל הכסף שבעולם, תחברו את כל האוניות, את הכל, כל מה שאתם חושבים שזה און, את כל הכסף שיש בדובאי, את הכל תחברו ביחד, אי אפשר להגיע לשכר של מצווה של יהודי אחד שיניח תפילין למשל. אין, אי אפשר. אי אפשר לעמוד את זה, אי אפשר לשלם את זה. למה? כל השכר שמור לנו לעולם הבא. כל השכר שלנו שמור לנו לעולם הבא. בגלל זה הקדוש ברוך הוא אמר, מה יקרה אם לא נעשה את המצוות? יבוא עליכם ככה וככה, אבל אם כבר אתם עושים את המצוות שלי, תעשו אותם במה? בשמחה. אני מכיר אנשים, השם ירחם. אני אומר את זה ככה כי אני מכיר את זה בסביבה שלי הקרובה. הם שומרים שבת, אבל יש להם צער גדול מזה שהם שומרים שבת. ולמה, אני שומר שבת, וזה מה שמגיע לי, וזה מה שאני עושה, ובשבת אני רק מחכה שהשבת יצא. הלו, חביבי, אתה לא שומר שבת כמו שצריך. אתה רק מקיים את השמור. אתה חושב שזה אוכל, כמו יום כיפור, אבל רק עם אוכל. זה לא נכון. אולי זה טוב בשביל ההתחלה, אבל אחרי זה אתה חייב גם לקיים את הזכור. מה זה הזכור? זכרהו בדברים. מה זה זכרהו בדברים? שמור וזכור? בדיבור אחד. מה זה? זכרהו בדברים שבן אדם עושה סעודות, שבן אדם עושה שירה. תדעו לכם, אומר הזוהר הקדוש, שאם בן אדם רוצה להעיף, לסלק את הסיטרא אחרא מביתו, זה רק אם בן אדם שר שירים וזמירות בשולחן שבת. אם בן אדם לא שר ביום שבת, על השולחן שלו שירים וזמירות, לא בטוח שהסיטרא אחרא תסתלק לו מן הבית. מה מבריח את כל הדברים הרעים מהבית וכל הדברים האלה? אומר הזוהר הקדוש, אם בן אדם שר על שולחן שבת, שירים של שבת. אין דבר שהדבר הזה מבריח את כל הסיטרא אחרא מן הבית. דברים ברומו של עולם. אומרת הגמרא במסכת תענית, בדף חב שהיה את רבי ברוקה. רבי ברוקה היה אחד התנאים הקדושים. ואליהו הנביא היה ככה בא ונגלה אליהם כל הזמן.
אז אליהו נביא יום אחד בא ונגלה אליו בשוק לרבי ברוקה. רבי ברוקה בא אליו ואמר לו, רבי ומורי, מי פה בין העולם הבא פה בשוק? הסתכל אליהו נביא על השוק, כל האנשים שם, אמר לו, מחילה, אף אחד פה הוא לא בין העולם הבא. עכשיו, מאיזה דור זה? אתם יודעים איזה דור זה? זה דור שכולם תלמידי חכמים. כולם רבנים, כולם אנשים גדולים שבתורה. אמר לו, מה זה הרב? אין פה אף אחד? אמר לו, לא, אין פה אף אחד לכל העולם הבא. חכה, חכה רגע, אומר לו, אתה רואה את שתי אלה שמה? אתה רואה את שתי הבחורים האלה שמה? שני אלה, יש להם חלק לעולם הבא. וואי, וואי, וואי. שתבח שמו. רבי ברוקה שאל אותו, אמר לו, אתה רואה את שתי אלה שמה? שני אלה, יש להם חלק לעולם הבא. לך תשאל אותם מה הם עושים. רבי ברוקה הלך אליהם, אמרו, תגיד לי, מה מעשיכם? מה, אתם תורמים לישיבות, אתם מחזיקים את תלמידי חכמים? מה אתם עושים? הוא אומר להם, לא, מה פתאום, אנחנו אנשים פשוטים לגמרי. מה מעשיכם? תגידו לי, מה מעשיכם? אמרו לו, אנחנו, שאנחנו רואים איזה יהודי אחד עצוב, אנחנו מסמכים אותו. אנחנו מסמכים את היהודים, אנחנו מסמכים את עם ישראל. הם היו ליצנים. אומרת הגמרא, ולמה זה? למה? יש שם את הפירוש של עין יעקב. עין יעקב אומר, דע לך, שיש יהודי בצער, יש יהודי שהוא בצער, השכינה בצער, הקדוש ברוך הוא גם בצער ביחד איתו. אבל ברגע שיש יהודי שבא ומשמח יהודים אחרים, הקדוש ברוך הוא שמח בזה, וכל מי שמשמח יהודים, הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר הרבה. כאילו הם לא מקיימים מצוות בכללים? אנחנו לא דיברנו עכשיו על העניין של המצוות. לשמח יהודי, להוציא אותו מהמקום האפל שלו, השחור שלו, לבוא ולעודד אותו. יש היום ככה, סלח לי ככה שכן, אני אומר, יש איזה חברה שרואה את החברה שלה בקצת איזה מצב שהוא מדוכדך, אז היא באה, אומרת לה, תגידי לי, תמרי, אומרת לה, תמרי, למה את ככה? פלוני עזב אותי, אני מיואשת, אני זה, מה היא אומרת לה? טוב, בואי נצא לאיזה מקום, נשתה כוסית, ככה, אל תדאגי, כל המצב יעבור לך. פה היא הרגה אותה, היא לא שמחה אותה, פה היא הרגה אותה. זו לא חברה. זה הגמרא אומרת, זה חרב. זו לא חברה אמיתית. חברה אמיתית, לוקחת אותה למקום שתרומם לה את הנשמה, תרומם לה את הנפש. בואי, את שומעת, יש פה את רבן גמליאל פה ביבנה, בואי נלך, תפרקי אצלו את הכל, תתבודדי לשם. בואי נלך לקברי צדיקים, בואי נלך, היום שמעתי, הרב פלוני מגיע, בואי נלך לשיעור תורה שלו. למה פיקודי השם ישרים מסמכי לב? אתה הולך לשיעור תורה, אתה שומע איזה שיעור תורה, יש איזה מישהי נכנסה לדיכאון, יש איזה מישהו נכנס לדיכאון, תן לו לשמוע איזה דבר תורה טוב. זה ירומם לו את הנפש. זה ירומם לו את כל החושך שהוא נמצא בו, זה יוציא אותו לאור. וככה אומרת הגמרא עליו. כותב רבי נחמן מברסלב, שכל מי שרוצה לעבור את הקדוש ברוך הוא בשלמות, ולהגיע לקדוש ברוך הוא, חייב לעבור במקום שנקרא היכלי התמורות. זה מקום ששמים את הנשמה ואת הנפש שלך, השם ירחם איזה מקום זה. מקום גרוע ביותר, מקום של בלבולים, מקום של הרבה אנשים שמבזים אותך, למה אתה רוצה להגיע לשם? ממי לומדים את זה? אומרת התורה, מדוד המלך. והיה ארון השם בעיר עיר דוד, שבא ארון הברית, בא ארון השם לדוד המלך, לעיר שלו, לעיר דוד, ומיכל בת שאול, נשקפה בעד החלון, עומדת ומי? ומסתכלת על בעלה, על דוד המלך. ודוד מפזז ומקרקר לפני השם. דוד עומד מה? ורוקד לפני ארון הברית. ותעבוז לו בליבה, מסתכלת עליו ואומרת, בונה, מה הוא עושה המשוגע הזה? מה הוא רוקד ליד ארון הברית? אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, מפה תלמד, שמי שרוצה להגיע לארון הברית, לארון השם, לקדוש ברוך הוא, חייב לעבור דברים קשים מאוד. ואם הוא עובר אותם כמו שדוד המלך עבר אותם, הוא יכול להגיע לכל המעלות שבחיים. דוד המלך כל פעם שהיה לו איזה קושי, איזה משהו הכי קטן בעולם, מה הדבר הראשון שהוא היה עושה? מזמור. למנצח. מזמור לדוד.
ואין אדם בעולם, ככה אומר רבי חיים ויטל, אין דבר בעולם שלא עבר על דוד המלך. 28 שנה של כאבים, של מכאובים, של המקומות הכי חשוכים בעולם. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, הוא שמע את זה מרשב"י, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. למה? גוג ומגוג זה שתי טילים וגמרנו. אבל שיש לך ילד רע בבית, תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, אומרת הגמרא, זה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. שנאמר, על מי זה נאמר? שנאמר על דוד המלך. מזמור לדוד, בבוכו מפני אבשלום, בנו. אבא, הבן שלי רודף אחריי, רוצה להרוג אותי, מה אני עושה? כותב לך מזמור. מה אני עושה? כל פעם שלדוד המלך היה לו קשה, והיה לו רע, והיה לו חיים שחורים, מה הוא רוצה לשם? כותב לו מזמור. שר לשם יתברך. מיד מכניס את מידת השמחה. שנאמר, מנגן ושר. תמיד הייתי שר לשם יתברך, אומר דוד המלך, על כל צרה שלא באה לי. והנה תראו, אחרי 2000 שנה, דוד המלך חי וקיים. למה הוא חי וקיים? כל מי שיש לו איזה צרה הכי קטנה בחיים, מה הוא הולך, איזה ספר הוא פותח? תהילים. שר ושר שר ומזמר את מה שדוד המלך זימר. כל משבריך וגליך עליי עברו. אבא עבר עליי הכל. הכל עבר עליי. נפטר לי ילד, אשתי בגדה בי, אשתי ביזתה אותי, הבן שלי רודף אחריי, כל החברים שלי בגדו בי, כולם גיליתי של שקרנים. מה עשיתי? כתבתי ספר, מה? תהילה לשם. אבל אבא, אני יודע שהכל מה? הכל זה ממך. כל החולי שהעברת אותי, כל מה שעשית לי, מה לא שכחתי? פקודיך לא שכחתי. תמיד שמחתי בתורה ובמצוות. שנאמר, לדוד מזמור, חסד ומשפט אשירה על השם, אזמרה. אם חסד, אשירה. אם משפט, אשירה. אם יש אתה עושה איתי טוב אבא חסד, כמו שאנחנו פה היום, אני שר לשם. אם אתה עושה איתי משפט ודברים קשים, שנאמר בשבתך ומשנתך, אמא ינחמוני. אבא, שאתה מכה בי ושאני נשען עליך, זה מה שמנחם אותי. מנחם אותי. אבא, זה מה שמנחם אותי. שאתה עדיין איתי, שאתה לא עוזב אותי. אין, אנשים היום נאבד להם הדבר הזה של השמחה. השמחה זה חלק בלתי נפרד מהיהדות. כמו שעכשיו אנחנו עושים אירוע כזה שמח, אתם יודעים איזה שמחה יש לשם מזה? ככה מודים לשם, הודיה. מודים למי? ליוד קי. ליוד ועודי, הודיה לשם. ואיך מודים לשם? שיעור תורה. שמשיעור כזה יוצאים יותר מחוזקים, יותר שמחים. ממחר בבוקר, ההנחת התפילין פה של כולם, היא לא אותי אותו דבר. למה? למדנו שצריך לעשות המצוות בשמחה. לכו תשאלו עכשיו, לא על אף אחד מעם ישראל, בבית לוינשטיין אנשים שלא יכולים לזוז, כמה כסף הם היו נותנים עכשיו כדי להניח תפילין? אולי רק כדי לדבר? אולי רק כדי לעשות צרכים כמו בן אדם? סיפרתי לפני איזה שתי שיעורים, אני חושב זה היה, על לינור אברג'יל, התקשרה לרב דוב קוק הצדיק מדבריה, שאלה אותו, אמרו, הרב, אמא שלי לא מרגישה טוב, הרב, מה אני יכולה לעשות? מה שהרב יגיד אנחנו נעשה. היא אומרת, אני בלב שלי רציתי שהרב יגיד את המצווה חזקה כזאת, מצווה של שמירת שבת. הרב דוב קוק אמר, למה? תגידי לאמא שתתחיל להגיד ברכת אשר יצר. אחרי בית הכיסא, שיצא החוצה, תגיד ברכת אשר יצר. זהו הרב, זהו. טוב, אמרה לאמא שלה. אמא שלה עברו לה כל הכאבים. למה? אומרת התורה, מה זה ברכת אשר יצר? אני מודה לשם יתברך, שהוא ברא בי נקבים נקבים חלולים חלולים. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים שהתחלתי ככה להתחזק עם כל החזרה בתשובה שלי וזה, אז הסתכלתי וחקרתי על גוף האדם. אתם יודעים כמה ניסים קורה לנו בו זמנית בגוף?
בן אדם עכשיו, מעל אלף בשנייה. בן פורת יוסף, בן אדם עכשיו היה בבי-בי-בי הקשר, אני מדבר, כן? בבי-בי הקשר. עכשיו אוכל איזה אבורגר טוב, הולך לישון. הולך לישון. אתם יודעים איך הגוף שלו ממשיך לעבוד? איזה מכונה, השם יצר. אנחנו שוכחים להודות לו על זה. אתם יודעים למה? כי אנחנו לא שמחים בזה. אם היינו שמחים בבריאות שלנו, ברוך השם מהבריאות כל הזמן. אבל אנחנו לא מעריכים, אתם יודעים אנחנו לא מעריכים כי אנחנו לא שמחים. אם היינו שמחים, הכל היה עובר לנו ככה. אומרת התורה, אומרת הגמרא, שאין מלחמה יותר קשה מלעבוד את השם יתברך בשמחה. בגלל זה השכר הכי גדול שיש. אומר רבי נתן הקדוש, התלמיד של רבי נחמן, שאם היינו יודעים מה זה לעבוד את השם בשמחה, שזה העבודה הכי קשה שיש. אומרת התורה איפה שיש קושי לעבוד משהו, איפה שיש קושי לעשות משהו, זה השכר שם הכי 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 גדול שיש. הבעל שם טוב הקדוש אומר, צריך לעבוד את השם בשמחה, ביראה, ואין טרין רעין לא מתפרשין, והם שני חלקים שלא נפרדים לעולם. כשאתה עובד את הקדוש ברוך הוא צריך לעבוד אותו ביראה. למה אני עובד את השם? וואלה, כי אני מפחד רבנו, מה אני אעשה? אני מפחד, אני יודע מה אחרי כמה שנים יהיה, בסוף כולם מגיעים למה שמגיעים. בסוף זה הבית החדש של כל אדם פה, 2 מטר גובה למטר 80, אני מפחד. אומר הבעל שם טוב עבר, אתה מפחד, הכל בסדר, אבל כשאתה עובד את השם, תעבוד אותו מה? בשמחה. תעבוד את אבא שבשמיים שאתה עובד אותו, תעבוד אותו בשמחה, אל תשכח את זה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מי הם 10 הצדיקים? אני אשאל אתכם את זה עוד פעם. מי הם 10 הצדיקים שהובטח להם עוד בחייהם להיכנס לגן עדן? אליעזר בן יהודה. לא, מי זה אליעזר בן יהודה? אליהו הנביא. יפה. הוא מדבר על חיי השפיים. בואו נשמע אותם, כן? חנוך בן ירד, אליעזר עבד אברהם, בתיה בת פרעה, שח בת אשר, אליהו הנביא. חירם מלך צור, עבד מלך הכושי, יעבד בן רבי, משיח בן דוד, יהושע בן לוי. 10. הובטח להם בחייהם להיכנס לגן עדן. אומרת התורה, יש איזו אישה אחת שמה, קראו לה סרח בת אשר. מי זאת סרח? הייתה הבת של אשר, אחד מ-12 השבטים. ולמה היא נכנסה לגן עדן שהיא הייתה חיה? איך זה קרה? בואו תקשיבו. אומרת התורה שהאחים באו ליעקב אבינו, הוא כבר היה בן 130 פלוס, להגיד לו שיוסף נגלה אליהם והוא עוד חי. עכשיו איך הם יגידו לו את זה? איך הם יגידו לו את זה? אבא שומע, יוסף חי והוא במצרים. לא, מה פתאום? למה? אני יכול לקבל את כיף ולמוד במקום. אומרת התורה ש-22 שנה הוא היה באבל עליו. היה באבלות קשה מאוד. נכון? אז מה אומר? אומר הספר הישר, שהם שלחו את סרח, סרח בת אשר, תקשיבי, לכי לסבא, תנגני לו בכינור שלך, ותגידי לו שיוסף חי. איך אני אגיד לו את זה? תלכי אליו, תנגני לו בכינור, והיא באה לסבא, סבא, אני יכול להגיד לך משהו? אולי, כן ביתי, את יכולה. אני יכולה, אבל לנגן לך איזה משהו? אבל אני באבלות, יוסף מת. דוד שלך מת. הלך לי הילד! איך אני אשמע מוזיקה? אבל סבא, אתה כבר 22 שנה אתה באבלות. תן לי רגע להגיד לך את זה משהו, אני רוצה לנגן לך סבא. אומר ספר הישר, לקחה את הכינור שלה, ובאה אליו, והתחילה לנגן לו. מה היא נגנה לו? עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, עוד יוסף, עוד יוסף, עוד יוסף חי. פתאום, מה קרה? ותיחי רוח יעקב אביהם, חזרה לרוח הקודש. ומה אומר ספר הישר? בירך אותה, אמר לה, ביתי, אל ימשול בך מוות עד עולם, כי החיית את רוחי. בירך אותה, אמר לה, בך, בת שלי, לא ימשול בך בחיים מוות. למה? החיית את רוחי. מכאן מה אתה לומד? מי שמחיה אנשים, מה הקדוש ברוך הוא עושה איתו? יש אנשים, חרב שלי אומר, במקום לזרוק חבל הצלה, הם זורקים חבל תליה. מישהו עכשיו הסתבך, יש פה מישהו כזה ביבנה.
השתבך בכל מיני הלוואות, השתבך בכל מיני זה, בא להורים שלו, הורים בני 60. אמא, תקשיבי, הסתבכתי, אני חייב 600 אלף לאיזה מישהו, הפסיד בהימורים הרבה כסף. הורים בני 60, בני 60. אמרה לו, לבעל, קראו לו, נראה לי מורדכי, אם אני לא טועה. אמר לו, מורדכי, מחר בבוקר אתה הולך, מביא, אתה תולה שלט בחוץ. שלט של מה? אנחנו מוכרים את הבית. הורים בני 60 הלכו לעבור לבית של הורים, של ההורים שלהם, בני 90. העיקר להציל את הילד שלנו. הסתבך עוד פעם, התאבד. תלת עצמו, זה חבל תליה, שם ירחם. יש אנשים בדור הזה, אתה רואה מישהו שהוא בעצבות, שלא טוב לו, שהוא הסתבך, תחיה אותו, אל תמית אותו. אל תיקח אותו לאנשים ולמקומות שימית אותו עוד יותר. תנסה לעזור לו בדרך שחד ושלום שהוא לא ייכנס לבור עוד יותר עמוק. תשמח אותו, תחיה אותו. כמו שהתורה ככה היא מלמד אותנו. דעו לכם, מישהו בעצבות והוא לא שמח ביום יום שלו, דעו לכם, יש בזה מידה של כפירה. אומרת התורה שיש בזה מידה של כפירה. למה? אתה לא שמח במציאות שהקדוש ברוך הוא שם אותך עכשיו. אתה צריך להיות שמח במציאות הזאת. אבל יש כל מיני מקומות שהקדוש ברוך הוא אמר שאסור להיות שם שמח. חד ושלום, מינים של אבלות, אי אפשר להיות שם שמח. אבל במציאות שהשם שם אותי בה עכשיו, אם אתה לא שמח בזה, יש בזה מידה של פגם באמונה. אתה לא מאמין בזה. יש איזה מישהו בא אליי, אמר לי, תשמע, הייתי צריך לקבל עכשיו תפקיד, לא קיבלתי אותו. מי קיבל אותו? מישהו? אתה לא תאמין, רבנו. פחות ממני בעבודה, אפס ברמות, כמה מתחתיי. אומרת התורה, אומרת הגמרא, במקומך יושיבוך. בשמך יקראו לך, ואת שלך ייתנו לך. מה אתה דואג? אם אתה לא שמח במקום שלך, אתה לא מאמין בשם יתברך שהוא נתן לך את זה עכשיו. ואם הוא לא נתן לך את זה, זה לטובתך הצדיק. ואם אתה לא מאמין בזה, יש בזה מידה של כפירה. יש בזה מידה של חוסר אמונה, יש לך חוסר ביטחון ופגם בשם. אני מכין עכשיו איזה שיעור על זה, כל העניין של יש הרבה אנשים שיש להם, אומרים לי, אני מאמין בשם, יש לי הרבה אמונה. יש אנשים שלהם הרבה אמונה, אפילו מוחמד בעמיד בשם. תגיד לו השם, אני אגיד לך, אללה הוא הכפר, הוא יגיד את מה שהוא אומר. אבל שאל אותם, יש לו ביטחון בשם. אתה בוטח בהשם בכל מה שהוא עושה? עד שהתורה אומרת שאפילו רבים מחובים לרשע. יש בן אדם שהוא רשע ויש לו הרבה מחובים. אבל הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. אפילו בן אדם רשע! אבל הוא בוטח בהשם, השם ייתן לו חסד. למה הוא בוטח בי? הוא לא אומר זה ופלוני והרופא והרופא ו... הוא בוטח בהשם. נכון, צריך לעזר בהם, לא צריך להיות מישהו שהוא מדומיין, כן? אבל אני בוטח בהשם שדרך מה שהוא נתן לי עכשיו פה, זה השם נתן לי את זה, וככה צריך להתנהג, ככה צריך לחיות, ככה צריך להתנהל ביום יום. אם לא, מה הקשר שלך ליהדות? כל היהדות שלנו בנויה על זה, אני בוטח בהשם. יש הרבה אנשים שמאמינים בהשם, אבל השאלה אם יש לך מידת ביטחון בו, אתה בוטח בו ב-100%, זה היהדות. שאלתי איזה מישהי, דווקא באתי עכשיו, הזמינו אותי לעשות גם משתבח שמולד שמחה, בתוך איזה שמחה שהיה בבר יעקב, הזמינו אותי עכשיו לאיזה חלקה, והיינו שם, משתבח שמולד, אז איזה מישהי שאל אותי שם איזה שאלה, ועניתי לה דווקא משהו שהכנתי דווקא מהשיעור הזה. רציתי להגיד לכם איזה משהו, ואני בטוח שכולנו עושים את זה. אם אתם כל היום, תקשיבו טוב מה אני אומר, זה לא אני אומר את זה, זה התורה אומרת את זה. אם בן אדם כל יום נמצא בתוך האפליקציות האלה ומסתכל כל יום על חיים של אנשים אחרים, לעולם הוא לא טוב. לעולם אף פעם. וזה כל 4 שניות הוא מעביר תמונה מחבר אחר בנורווגיה, והיא מסתכלת על חברה שלה שושי שהבעל שלה לקח אותה לסן פרנסיסקו, ואם בעלה כבר 10 שנים לא יצא מהארץ. בטבעיות של האדם. הקינה זה דבר טבעי. היא כל הזמן מסתכלת על השכנים. איך ההיא ומה היא לבשה ומה הלב רוצה? הוא רוצה גם. אז מה מתחיל להיות? עצבות, מרירות, בעוד בשלום בית, היא רבה עם בעלה על זה. אני גם רוצה אבל.
כן, אבל נשמה, במקומך, זה לא המקום שלך עכשיו. זה לא עכשיו, זה לא. זה לא עד כרגע. והיא כל היום מסתכלת בזה. מסתכלת על ההיא, והיא קנת הריהוט חדש לבית, והכל היום משתבח שונה, הכל מפרסמים. אתם יודעים מה הכי גרוע בזה לפעמים? שזה גם בעניינים של, הילדים הקטנים. יש אישה 10 שנים כבר לא יכולה להביא ילדים. והיא רואה כל שנה, היא מצטלמת עם הבטן, היא לא מתביישת, עם הבטן היא מצטלמת. מצטלמת עם הבטן, בעין האינסטגרם, בפוזה כזאת, לצד. כן, איזה מישהי ככה אמרה לי, מסתלמת, והיא מנקרת עיניים של 5,000 בנות שלא מצליחות להיכנס להיריון. או שאין להם ילדים בכלל. אתם יודעים איזה אסון זה? וכל זה כי בן אדם לא שמח במה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. שמח בני בחלקך, אומר השם, תשמח. במה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, זה מספיק לך כרגע עכשיו. מה שיש לך זה מספיק. איזה בן אדם מתלונן לי כל היום על המשכנתא ועל הבית שלו ומלא קניות וזה. בוא נה, אתה שומע מה אתה אומר לי? יש לך בית. אתה יודע כמה אנשים אין להם בית? 20-30 שנה עובדים, חיים בסחירות, מפה לשם, פינג פונג, 400 בתים כבר עברו. תשמח בזה שיש לך בית, אתה לא שמח. וזה כתוב, ורדפו לך הכללות האלה. רודפים אחריך הדברים, למה? אתה לא שמח. תשמח במה שיש לך, במה שהשם נתן לך. יש אישה, כל יום מתלוננת על הרצפה בבית. מתלכלכת לי הרצפה, והילדים רצים פה. בוא נעש מי שאין לה ילדים בכלל. מלא כביסה, תגידי תודה על הכביסה. תגידי תודה על הכל, על מה שיש לך. יש כאלה חסוכות, חסוכות ילדים, כמו שהתורה אומרת, שזה אחת מהכללות. חסוך ילדים, אין לאנשים, אין להם ילדים, אתם יודעים מה זה? ויש אישה מכל היום, היא מדברת על השבויה של הרצפה, של הניקיון בבית. למה? תשמחי שיש לך, יש כאלה, אין להם כלום. לשמוח שיש שמחה בבית. לשמוח בדברים האלה, רבותיי, אתם לא יודעים איזה חשוב זה. אתם לא יודעים איזה דבר ענק זה. תעריכו את הבריאות שיש לכם. תאריכו את זה שאתם קמים בבוקר, תשמעו כמה השם מרחם, אנשים לא קמו בבוקר, תשמחו שקמתם. תשבו על המיטה ותגידו בדמעות, מודה אני לפניך השם שהערת שקמתי אבא. אנשים לא שמחים רבותיי, אני אומר לכם את זה משיחות יום עם אנשים. אנשים לא מבינים בכלל מה זה. אתם יודעים למה אני חד ושלום, אני לא מתעצבן, חד ושלום, אפילו לא עולה לי המידה של הכעס, ברעש פה, כי זה השמחה האמיתית. יש אנשים אין להם כלום. וזה שישב פה מקודם וצחק וזה, יש אנשים אין להם אפילו את זה. שלא נדבר חד ושלום לאבדיל שאיבדו את זה. שמחה, לשמוח במה שהשם נתן, בבריאות. כל היום מתקשרים, הרב יברך, הרב ימסור את השם, הרב יתפלל, הרב זה, הרב זה, הרב... אוי! הרב לופיאן, הוא מספר דבר מביל. יום אחד הוא הגיע לבית החולים. לבקר איזה מישהי, קרובת משפחה. אז הוא ראה איזה מישהי יושבת על ידה על המיטה. אומרת לו, הרב, יש לך פה ספר תהילים? הוא אומר לה, כן, למה? יש לי פה למטה. למה? למה צריכה ספר תהילים? יש לי שעתיים בשבוע שמנקים אותי מכל מה שאני מחוברת אליו, לא לאף אחד עם ישראל, מהקטטר ומהזה. אני יכולה לקרוא, יש לי שעתיים בשבוע לקרוא תהילים, שאני יכולה לקרוא את זה בגוף נקי. שעתיים בשבוע! יש אנשים, יש להם 24 שעות ביום! להודות לשם יתברך! אתם יודעים מה זה? אנחנו לא מבינים בכלל מה זה. לא מעריכים. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. למה באים אומרת התורה הכללות? למה? כי אתה לא מספיק שמח. אמרתי לו, הרב, מה? יש לי איזה מישהו ששואל אותי כל הזמן, יש לו בעיות עם הנפש וזה. אמר לי, תגיד לו ממני, 20 דקות ביום ישים שירים וירקוד. אמרתי לו, הרב, באמת? הוא אומר לי, לבד. 20 דקות ביום ישים שירים וירקוד עם עצמו. ותגיד לו, ותגיד לכולם גם בשיעורים, מי שאין לו את זה,
לבוא ולרקוד עם עצמו כל יום, שישכח מזה שהוא יכול לעבוד את השם בכלל. שישכח מזה. 20 דקות ביום, שירים וריקודים. תראו לכם, בית שאין לו את זה, של שירים וריקודים, זה בית שיש בו הרבה מריבות. זה בית שספק אם יש שם שלום בית. שירים, ריקודים, בית שמח, ילדים שמחים. בית של עושר, ילדים מאושרים. שאלתי פעם את הרב שלי, הרב רונן שאולה, ואמרתי לו, הרב, אתה תמיד שומע כל יום כאלה זוועות. זאת בגדה בזאת, והוא בגד בזה, והילד שלה הוא ככה, והחולי הזה, וזה ככה. מה אתה עושה? איך אתה מצליח? אי אפשר לשמוע את זה כל היום. אתה כל היום אתה נשמע, אתה נמצא בתוך מערבולת של בשורות השם ירחם. אתם יודעים מה הוא אמר לי? אני כל הזמן מנסה לשמח את עצמי בדברים הכי קטנים שיש. הכי קטנים שיש, אברהם. כי בלעדי זה אי אפשר לעבור את העולם הזה בשלום. בלי השמחה, אני לא הייתי יכול לשמוע אפילו עוד בשורה רעה אחת. ואני שומע שנאמר מרבה דעת, מרבה מכאוב. מי שיודע הרבה דברים, יותר דברים כואבים לו. אבל אני שמח את עצמי בילדים. אני שמח את עצמי באיזה שיר שמח. משיעור לשיעור אני שומע עוד שיר שמח. אם לא, אני לא מצליח להחזיק מעמד. כי אי אפשר להחזיק מעמד. בלי מה? בלי המידה הזאת שנקראת מידת השמחה. אי אפשר. אי אפשר לעבור גם את העולם הזה. בשלום, יהודי רוצה לעבור את העולם הזה, הוא חייב להיות בשמחה. ואם קשה לך, תעבוד על עצמך שאתה בשמחה, אומר רבי נחמן. קשה לך עוד יותר, תמשיך לשקר לעצמך שאתה בשמחה. העיקר תיראה כאילו אתה בשמחה באמת. כל החולי, כל המתווה שעובר על האדם, תשמח. אתם יודעים, יש הרבה אנשים אומרים לי, מצווה גדולה, לשמח, חתן וקלה. חתן וקלה. כתוב את זה בהלכה. שיש מצווה גדולה לשמח חתן וקלה. והגמרא אומרת מסכת ברכות שכל מי שמשמח חתן וקלה, כאילו יקריב קורבן תודה. אין עכשיו בית המקדש, אבל זה כאילו השם מחשיב לו את זה, כאילו עכשיו הוא יקריב קורבן תודה בבית המקדש. ומתברך בחמישה קולות, שנאמר כל ססון, כל שמחה, כל חתן, כל קלה, כל מצלות חתנים וחופתם. כמו שאתה משמח את החתן ואת הכלה בחמישה קולות, אתה מתברך בחמישה קולות שקיבלנו את התורה. והנה קול שופר הולך, זה הקולות האלה של השופר, זה אתה מתברך בזה. לצערי אני אומר את זה, כן? היום שאישה, גבר הולכים לאיזה חתונה לבוא ולשמח, אישה עומדת ליד החופה אחרי שכולם כבר נכנסו לעולם, עושה כל מיני פרצופים של ככה זה, ואז היא רואה דודה מזל, דודה, דודה, בואי רגע, תצלמי אותי רגע, היא מצלמת, מסתובבת לפה, לשם, לזה, מעלה עוד סטורי, עוד סטורי, עוד סטורי, ומה היא שכחה לעשות? לשמח את החתן ואת הכלה. אתם יודעים מה זה להגיע למצווה ולא לעשות אותה? לא רוצה להגיד לכם מה הגמרא אומרת למי שבא, נהנה מסעודת חתן וכלה ולא משמח אותם. הוא בא, נהנה, סטייק, פרגית, אוכל, שותה, טה, כמובן הכל בקדושה ובטהרה, כן? הגברים משמחים את החתן, כל האנשים את הכלה, בקדושה ובטהרה, זה בוודאי, על זה לא דימרנו. מי שמשמח חתן וכלה, איזה מצווה ענקית זאת. למה להסיק את עצמנו בדברים האלה? כבר באת לעשות איזה מצווה גדולה של שמחה. כבר באת לקיים איזה משהו. תעשה אותו כבר עד הסוף. תעשה את זה כבר בשמחה. אם אתה הולך לקיים כבר איזה מצווה, אומרת התורה שאין שיעור לגמילות חסדים. אתה הולך לעזור לחבר שלך עכשיו להעביר בית. תעשה את זה בשמחה. למה? השם ציווה. למה אני הולך? אחד, כדי לעזור לחבר שלי. שתיים, כי השם ציווה אותי לעזור לו. אין דבר יותר גדול מזה. כבר הלכת לעשות את זה, תעשה את זה בשמחה. אמרתי לכם את זה כבר בהתחלה. אתה שומר שבת, אשריך. תשמור אותה בשמחה. תעשה לשם עונג, וקראת לשבת עונג. לא נגע. נגע ועונג זה אותם אותיות. לא נגע. תעשה לשם יתברך עונג. כי השם יתברך אוהב שמענגים את השבת. שעושים אותה בשמחה. בשירים.
וכן גילה לנו הרב החסיד המקובל מארי אשכנזי זצ"ל את הסוד שלו, איך הוא הגיע למידת רוח הקודש כזאת גבוהה. אמר, כל מצווה שהייתי עושה אותה, הייתי עושה אותה בשמחה. אתה רוצה להגיע להתרוממות הנפש? אבא, עכשיו אני הולך לקיים את מה שאתה אומר, יהי רצון שזה יהיה בשמחה. אבא, אני הולך עכשיו לעשות איזה מצווה, היצר הולך להפריע לי. לא רק לשמח את החתן ואת הכלה, גם שזוג הולך לסגור עכשיו אירוע, הולך לסגור עכשיו את האולם, מאז שהוא הציע את הנישואים, הם קובעים 8, 9, 10 חודש קדימה. למה? אתם יודעים מה היצר יעשה לכם בדרך? יטפל בכם יופי יופי. ריבים בלי הפסקה, ותראו, אני לא סתם אומר את זה. למה? כי מפריע לו שהולך להיבנות בית חדש בישראל, בית קדוש, בית יהודי. זה מפריע ליצר הרע. אבל אם עושים את זה בשמחה, השמחה מבריחה את הסתרא אחרא מכל המקומות. אין דבר שמשמח את השם יתברך שעושים את המצוות שלו, במה? בשמחה. יש למישהו איזה שאלות, משהו? קשר לשיעור? קשר משהו בכללי שהוא רוצה לשאול? הכל יפה, נחמד. הבנת את השיעור. הכל יפה, הכל נחמד מסביב, זו הייתה המטרה. שיוצאים מפה, הכל נחמד לי. איך אתה? ברוך השם, הכל בסדר, הכל טוב. ומלא צרות מאחורי הגב שלו. אומרים, למה יוסף הצדיק היה איש מצליח? כי כל הזמן שם השם היה שגור בפה שלו. איך אתה יוסף? הכל טוב? ברוך השם. ברוך השם. אתה 10 שנים, אתה בתוך הכלא. הוסיפו לך עוד שנתיים על מה שעשית, נהיה 12 שנה. האחים שלך זרקו אותך ושואלים, יוסף, איך אתה מרגיש? מה הוא אומר? השתבח שם הולד, הכל בסדר. ברוך השם, הכל טוב. ברוך השם, 10. תדעו לכם, אתם רוצים לעבור את העולם הזה שהוא מלא בתלאות, אומרת הגמרא מסכת עירובין, שבית שמאי ובית הלל רבו ביניהם 2.5 שנים, אם העולם הזה הוא טוב שבאת או לא. נוח לו האדם שבא לעולם או לא טוב. הגיעו למסקנה שלא טוב שבא לעולם. אבל אם כבר באת, תמשמש במעשיך. אם כבר באת, תעבור את העולם הזה כמו בן אדם. איך תעבור אותו? בשמחה. כל מה שעובר עליי, בשמחה. תזכרו תמיד את דוד המלך, תמיד אני אומר את זה. איך הוא היה עובר את העולם הזה בשמחה ובטוב? מזמורים לשם. כל הזמן היה שר. איזה מישהו, לפני איזה כמה ימים, הוא שאל אותי, אמר לי, איך אני יכול לעבור את העולם הזה? קשה לי רבנו, אמרתי לו, לך תפוס פינה, תתבודד לשם. אל תגיד לי, אני בן אדם בשר ודם בדיוק כמוך. גם לי קשה בחיים, תאמין לי. מה אני הולך עושה? אומר לאנשים, לכו לשם יתברך. תגיד לו, אבא, קשה לי, תעזור לי, תציל אותי. הרב לא יציל אותך. הרב רק ייתן לך עצות טובות. הרב רק יעזור לך להתקדם בעבודת השם. אבל מי שיושיע אותך, זה רק הקדוש ברוך. זה רק השם יתברך יכול להציל את האדם. לא אף אחד אחר. תזכרו את זה תמיד. יבנה. נכון, ככה אומר רבי נחמן בהשתפכות הנפש, שרואים את התוצאות מיד עם השם יתברך. נכון. למה? לא פנית לבשר ודם. פנית למי? לבורא עולם. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם. שאין לו תשועה. למה? תצא רוחו, ישוב לאדמתו. עוד מעט הוא ילך גם. מה אתה חושב? אתה בא לבן אדם, הרב תושיע אותי, הרב תן לי כמה שקלים. לא, סליחה. הרב, הוא אומר לך, תיתן לי כמה שקלים, תן לך מי שברך, ואחרי זה תן לך מי שברך, ונגמר. מחפשים קיצורי דרך, אין קיצורי דרך לשם. מי שרוצה, כן, חס ושלום, מה אני אעשה? יש גם כאלה היום, מה אני אעשה? לא רציתי להגיד את זה, אבל מה אני אעשה שאני ככה, אני מצולם גם. כן, יש אנשים, הוא תן לי כמה שקלים, הכל יעבור לך והכל בסדר. זה אבלים, זה שטויות. מי שרוצה עזרה, רב אמיתי, אמרתי את זה גם בשיעור הקודם שלי, בחדרה, אתה רוצה לדעת מי זה רב אמיתי? אם הוא שולח אותך לקדוש ברוך הוא. אם הוא שולח אותך לשם יתברך. לא שולח אותך לכספומט, או איזה נר ב-250 או ב-180 שקל. לא. אם הוא שולח אותך לאבא שבשמיים. צדיקה, צריכה להתחזק בצניות. אני רואה שאת לא הולכת בצניות, זה לא דרכי השם. אבל הרב זה קשה. זה קשה, אבל זה שווה. זה קשה, אבל זה משתלם.
למה? אומר שלמה המלך, עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. מי שהייתה לבושה בעוז ובהדר, היא תצחק ליום האחרון. ביום האחרון של החיים שלה, היא תראה את כולם עם העוקבים באינסטוש, ואת כל אלה שעקבו אחריהם, והיא הייתה צדיקה לבושה בעוז והדר, והיא תצחק עליהם. ככה זה. ככה זה. אבל זה מכניס אותי לעצבות. אבל זה לא אני, הרב. זה תהיה. כי הקדוש ברוך הוא אמר שבת ישראל צריכה להיות לבושה ממשבצות זהב. לבושה, לבושה. ככה בת ישראל, כל כבודה בת מלך פנימה. אישה מדליקה נרות שבת איפה? בבית. איפה מדליקים את החנוכיה? בחוץ. מי מדליק את החנוכיה? הגבר. למה? בחוץ. האישה איפה מדליקה נרות שבת? בבית. כי אישה זה פנימה. אישה זה בפנים. יבנה, שמחתי להיות איתכם פה. אף על פי על כל הקולות של הצדיקים. אני אקווה שמהשיעור הזה אנחנו נצא שמחים הרבה יותר, מאושרים הרבה יותר, בשמחה ובטוב לבב. שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה ובריאות איתנה ליוסי בן רחל, ליוסף בן רחל. שלח לו ברמה חברה ושסה גידה בזכות השיעור שבאו וארגנו פה כל החברים וגם המשפחה, וישלח גם רפואה שלמה ובריאות איתנה לצדיק, החייל, נדב חיים בן עירית, בן חיה ויינברג, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה בזכות תורה מצוות ומעשים טובים, וגם לבחורה הצדקת, לורן בת מרסל, השם ישמרה ויחיה, שהבחור שתרם את הצילום ואת העריכה היום, זה יהיה בעזרת השם לרפואתה, ושנתבשר בבשורות טובות לכל הישועות. מי שרוצה להזמין שיעור תורה גם לבית שלו, יכול לעשות את זה בטלפון 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. אני מקווה ששימחנו אתכם, שהגענו לפה עם תודה רבה. השם יתברך ישמור אתכם, תודה רבה לכם על הכל. ושנזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפנה ברננה, ברננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה. אשריכם, אשריכם, רצית להגיד עוד משהו? לא, רצית להגיד משהו? לא, תגיד. קדוש ברוך הוא יברך את בעלי הבית הזה. קדוש ברוך הוא יברך את בעלי הבית הזה. ושתזכו לכל הישועות בעזרת השם, ונתבשר בגאולה קרובה במהרה בימינו. אמן ואמן. רבי חיים בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, להגדיל תורה ויאדיר קדיש.